יצאתי לסבב קומונות בתחבורה ציבורית, מה שאומר שהטיול הזה לקח ימים שלמים, אבל אלה ימים כל כך כיפים שהיו בהם שמירה בלילה, אי-ג'אמפ, הופעה של פול טראנק, וזו רק ההתחלה. אז תישארו לבלוג הזה, ולזה שאחריו, ובואו נתחיל בקרמיאל. שלום לכם, אני שי פרנקל, ואחרי 4 שעות בתחבורה ציבורית, הגעתי לקרמיאל, והוא פשוט לא נדלי, ואני תקוע בחוץ בקרמיאל, ויש גשם ו... אז בסוף גיא פתח לי את הדלת, התעורר ו... אחרי 40 דקות כן נכנסתי. גיא, זה אתה מצייר לבד את כל הציור הזה או שזה... כן, כמו כמה ימים אני מצייר. ומה אתה מצייר? זה? כן, אבל מה זה? זה? טוב. זה מה שגיא עושה בשנת שירות שלו. הוא מצייר על קירות. סתם, גיא, אתה רוצה להסביר לנו מה אתה עושה בשנת שירות? בבוקר אני מתנדב בבתי ספר. מוציא ילדים שיעורים, עושה איתם פרטנים, כל מיני דברים כיפים כאלה. אחר הצהריים אני מפעיל ביחד עם עוד כמה חבר'ה מהקומונה, מועדון, במתנס. יש לי עוד תפקיד שאני אחראי על כל הטיולים של התיכוניסטים בתנועה. איך גיא יודע לדבר למצלמה, אה? זה כל הירוק של גיא. יש להם פה סוכה, זולה משוגעת. אחי, הצו שלך לבן, למה הוא לבן? וואו! איזה עצוב זה. קלוט הפטריות שגדלו פה! כן, זה מה שאמרתי לך. שיט! וואט? דאם! מה שגיא בנה פה זה טלוויזיה שמתחברת לרמקול ואז מציגה רעש, זה מגניב. ברוכים הבאים באופן די מוזר לקומונה שלנו, קומונת נועם בקרמיאל. אנחנו ניכנס בכניסה האחורית כי אנחנו חייבים לצאת עוד שנייה ובאנו לעשות את זה. זה הסלון. סלון שקוראו לה. אין לדבר פשוט, פה כל הכיף קורה. בטח. בכלל שהבנות לא נציג, אם יש שאלות. זה פה המטבח, הפינת גורים, עניינים וזה. מה נשמע? וזה החדר של הבנים. אתה אוהבת? אוהבת, כן. נקי משהו. ויש לכם את הקיור הכי מוזר, בוא נדבר על זה. קיור הכי מוזר בעולם. זה קיור שמחרים את המים. חכה שלי על המים חמים. קילים. אז חד. אז אנחנו בחוץ, ואישי שכח להראות לכם את החורשה, אז אני אראה לכם את החורשה. קבלו שוט סינמטי בטירוף, בערב מסתכל החורשה. רגע, רגע, מדרגה, מדרגה. כיף, יפה. אתה יכול לפתוח עיניים. זה... קלוט את זה. וואו. אז אחרי שעתיים ו-20 דקות של נסיעה, הגעתי לקריית שמונה כדי לראות את שולטון, עוד חבר שעושה שנת שירות פה. אגב, הוא גר בכתובה, שזה כאילו הכי רחוק שאני מכיר בן אדם שעושה שנת שירות חוץ, כאילו, מחו"ל. anyway, גם לפה הגעתי ושוב פעם לא עונה בטלפון. הבאים לצכונה היפה שלי מלאה בצבעים, אין פה בכלל זבל, נורא כיף פה. אנחנו מחזור י', אתם עשירים פה. פאק שיט, לא מאמין איך הכל נחס אצלי היום. הייתי לבד, תן בפיוטים. מלאך לעזור, מלחלת לעזור, היוטיובר הכי טוב בעולם. עשו לסמים קל. קל. רוצה לעשות סדר? יש לכם קטע עם נדנדת, אה? כן, לא. זה מהמסיבת... אהבתי שיש פה קפה. כן, יש פה קפה תמיד. זה מהמסיבת כפר האחרונה שלנו. יש סלט עם מיץ תפוזים. יש לנו בצל מטוגן עם אורז ומג'דרה. תסנן את המג'דרה מהמים. בוקר טוב, עכשיו השעה 13:00 ואחרי שכזה חרפתי, התקלחתי ואכלתי, אני הולך לכרם בן זמרה. איפה אני ממשיך? זה חצי שעה באוטו, אבל שעתיים בתחבץ. תקשיבו, זה פשוט מטורף כמה הצפון יפה. אחרי אוטובוס אחד הגעתי לצפת ופשוט יפה פה בטירוף, אתם יכולים לראות את כל הנוף המשוגע הזה, ממש ממש יפה. אין, אני אוהב טבע ואני חייב להודות שהצפון יותר יפה מהנגב, עם כמה שאני אוהב את הנגב.
אתה מספר לו על כל הסלנג המטומטם שיש פה? הוא סיפר לי, מה זה בנזיר ו... חנזיף. לא, בנזיר זה עוד הגיוני. גדסר. מה זה? מה זה בנזיר? בנזיר זה בחור מפחיד, גדול, חזק כזה שאתה מפחד ממנו. חנזיף זה כאילו המוקצן של המילה. בנזיר זה כזה, דמיין איזה אל יפה תואר כזה, שייט עצום כזה. וחנזיף זה הפסיכופת הזה שהוא, שאין לו את הגוף היפה. אז אחרי כמה שעות שמירה זה היה? שמונה. באמת? עברו שמונה שעות? קיצר, שמונה שעות של ישיבה פה, פקל, קצת אוכל והרבה שיחות. ארבע בלילה. מה עושים מכאן? לאן פנינו מועדות? וככה נראית תחנת אוטובוס בקרן בן זמרה, בלי אוטובוסים.